שלום לכולכם. פרשת השבוע, פרשת וירא. בתחילת הפרשה, הפרשה מדברת על אברהם כמקבל אורחים. אז אנחנו נתייחס לעניין הזה. את השיעור הזה אנחנו מקדישים לעילוי נשמתו של... לוי זאב בן שמחה שלמה, עליו השלום, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, שהיורצייט שלו השבוע. וכאמור, הנושא שלנו יהיה אברהם אבינו, בעל החסד. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אז בעניין הזה יש בפירוש כמה דברים מאוד מהותיים שכדאי ללמוד. ונתחיל קודם כל מקריאת הפסוקים. <coughs> וירא אליו השם באלוני ממראה, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אז רש"י מביא את המדרש, שהקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה, מכיוון שבסוף הפרשה הקודמת, פרשת לך לך, מתואר מתוארת מתואר ברית המילה, שהציווי לאברהם לעשות ברית מילה, והוא עשה את ברית המילה, והקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו. במדרש כתוב שזה היה ביום השלישי למילתו, ואז האפקט של ברית המילה הוא החזק ביותר, כמו שכתוב יותר מאוחר בספר בראשית, בעניין של דינה ושכ, ו, ושכם, ששמעון ולוי נקמו את נקמת דינה בזה שהם באו ביום השלישי, אחרי שהם שכנעו את תושבי שכם לימול, ושם כתוב, ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים. כלומר, הכאב נמצא... בשיאו ביום השלישי, והנה יושב אברהם פתח האוהל כחום היום, והשאלה היא מה הוא עושה בפתח האוהל כחום היום, מדובר ביום חם. ויישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, תוך כדי ביקור שהקדוש ברוך הוא מבקר אותו, הוא רואה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא וירוץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. ויאמר, אדוני, אם נמצאתי חן כן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. וכאן התורה מתארת, וזה דבר שבאמת, כשחושבים עליו, הוא, הוא די פנטסטי. אברהם כתוב שהוא היה בגיל 99 שנה. קרוב לגיל 100, בזמן שהוא עשה את ברית המילה. ברית מילה זה לא ניתוח נורא מסובך, אבל בגיל לא צעיר, כנראה שצריך לפחות מנוחה. והנה אברהם לא נח, אלא יושב בפתח האוהל, לא בתוך הבית, לא על מיטתו, אלא בפתח האוהל, והוא מצפה או מחכה לעוברים ושבים כדי להזמין אותם להתארח אצלו. הוא רואה שלושה אנשים שהוא לא מכיר אותם, במדרש כתוב שהם נדמו לו כערביים, כלומר כעוברי אורח, לא מוכרים, זרים, והוא רץ לקראתם. הוא רץ לקראתם מפתח האוהל כדי לא לפספס אותם בתור אורחים. הוא משתחווה להם ארצה כמתחנן אליהם, בואו אליי. ויאמר, שימו לב למילה נא, שחוזרת פה על עצמה כמה פעמים. נא, כלומר בבקשה מכם. ויאמר, אם נא מצאתי חן כן בעיניכם, אל נא בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. במדרש כתוב שהוא פנה לגדול שבהם, אל נא תעבור מעל עבדיך. כלומר, בקשה. אז הוא כמארח מבקש, מפציר. באותם עוברי אורח זרים, בגיל שלו, הוא רץ לקראתם ומזמין אותם אליו הביתה. יוקחנה מעט מים שהובנה, ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. תתרעננו, תשבו כאן בצל, ואקחה פת לחם, ושעדו לבכם אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדיכם. כיוון שכבר עברתם כאן, והזדמן שאני גר כאן, אז תעשו לי טובה, בואו תתארחו אצלי. ויאמרו, כן תעשה כאשר דיברת. <coughs> עכשיו, כנראה שלא מדובר באיזה דבר יוצא דופן. זאת אומרת, לא רק בקשר לשלושה האלה, שלכאורה בשלב הזה הוא עוד לא יודע במי מדובר, אלא הם נראים לו כערביים אלא כך הוא היה עושה אה, עצם ברמה של שגרה. וימהר אברהם, האוהל האל שרה, ויאמר מהרי, הכל במהירות, בגיל שלו, במצב שלו, אחרי ברית המילה, הכל במהירות. ובואו נזכור עוד דבר אחד. אברהם אבינו היה אדם עשיר. היו לו המון עבדים ושפחות, ואברהם כבד מאוד, והגיד לו עבדים ושפחות וכולי. הוא בעצמו עושה את זה, הוא לא שולח. הוא בעצמו יושב שם פתח האוהל, והוא בעצמו רץ, בעל הבית בעצמו, הוא לא, לא משתמש במשרתים. והוא הולך לשרה, שהיא הייתה בעלת הבית, אבל היו לו עבדים ושפחות רבות. היא צריכה, היא, היא עושה את הדבר הזה, היא מארחת, היא, היא לשה, והיא מגישה, הוא מגיש. ואל הבקר רץ אברהם, רץ אברהם שוב, ויקח בן בקר אחוותו וייתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. אז כאן הוא נותן באמת לנער לשחוט אותו. וימהר לעשות אותו, להכין אותו, וייקח אמה וחלב ובן הבקר אשר אסף וייתן לפניהם. הוא בעצמו, הוא הגיש, לא, לא שלח מלצר, והוא עומד עליהם תחת העץ ויאכלו לשמשם בסעודה. הוא עומד עליהם. הדבר הזה מופלא במיוחד. כלומר, למה? שוב, מדובר באדם עמיד, עם הרבה... ואלה דברים, הוא בעצמו רואה צורך בעצמו לעשות את כל הדברים האלה. מה עומד מאחורי זה? אז אני אוסיף כאן נקודה מהותית נוספת. אברהם אבינו, כמו שאמרתי, הפסוק במיכה, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם. אברהם אבינו מגלם באישיותו את מידת החסד של הקדוש ברוך הוא. כל אחד מן האבות היה בעצם ביטוי של מידה אחרת של הקדוש ברוך הוא, ואברהם מגלם את מידת החסד. איך מידת החסד אצל אברהם מתקשרת לאישיותו של אברהם, כפי שאנחנו לומדים עליה מהמדרש, כמי שגדל באור כסדים, בתרבות של עובדי עבודה זרה שמתנכרת לבורא עולם, מאמינה בריבוי של כוחות וכן הלאה. והוא מדעתו, הזכרתי כמה פעמים שהרמב"ם מביא שלא היה לו מורה ומלמד, אלא הוא מדעתו מגלה את האלוקים בעולם. כלומר, אנחנו מדברים פה על אברהם החושב, האינטלקטואל, החוקר, שמגלה את האמת מדעתו, והוא מגלה את האמת שיש בורא לעולם ושיש תכלית לבריאה. האם יש קשר בין היותו של אברהם בעל מחשבה וחוקר לבין היותו בעל חסד. לכאורה זה שני דברים שונים. וזה לא נכון. זה לא נכון, זה בדיוק הדבר עצמו, ואני רוצה טיפה לבאר את זה. כתוב במדרש, בזוהר, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הוא התבונן בתורה. הסתכל באורייתא וברא עלמא. הסתכל בתורה, כלומר, עכשיו לא נבער את זה, אבל התורה היא כביכול תוכנית המהנדס של העולם. מה שנקרא באנגלית blueprint. זאת אומרת, לפני שבונים בניין, ככל שהבניין יותר מורכב ומתוחכם, צריך לשרטט אותו, את מספר החדרים, מספר הקומות, הפריטים, האביזרים השונים. אז לפני שהקדוש ברוך הוא פרא את העולם, הייתה לו תוכנית כזאת. הבלופרינט, התוכנית, תוכנית הבנייה, תוכנית המהנדס הייתה התורה. הסתכל הקדוש ברוך הוא בתורה וברא את העולם. מה המשמעות של זה? ביארנו את זה בשיעורים אחרים. מה זה בתורה? בפנימיות של התורה נמצאת שם בעצם כל דבר שנברא בעולם יש לו שורש בתורה. הקדוש ברוך הוא כשברא את העולם, לפני שברא את העולם, הסתכל בתורה. אברהם אבינו, כמו שאמרנו, לא זכה להדרכה הוראה מהוריו, ממחנכיו. שיש בורא לעולם ושיש תכלית וכן הלאה, והוא מדעתו הגיע לדבר. כיצד הוא הגיע? שימו לב לעניין הזה. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. אברהם אבינו הסתכל בעולם וראה את התורה. והאמת היא שאם זה, אם, אם העולם הוא תוצר, תוצר של התורה, אז כל מי שמסתכל בעולם, <coughs> ואנחנו מדברים על רוב האנשים בעולם, לאורך ההיסטוריה, מתבוננים בעולם ולא רואים תורה. אז זה אומר שאנחנו לא רואים נכון. מי שמסתכל בעולם ולא רואה תורה, הואיל והעולם נברא על בסיס התורה, אז אם אני מסתכל על העולם ולא רואה תורה, אז אני רואה לא נכון. אברהם אבינו ראה כן נכון, והוא מתוך ההתבוננות בעולם, כל המדרש המפורסם על בירה דולקת, והוא שאל מיהו המנהיג של הבירה, אז זאת אומרת, העולם חייב מבחינת אברהם, מבחינה לוגית, שיש בורא לבריאה. אבל הוא לא ראה רק את הבורא, הוא גם ראה את תוכנית הבריאה. ולכן כתוב שהאבות קיימו את כל התורה כולה עוד לפני שהם ניתנה, מכיוון שהם ראו את שורשי הדברים. בכל מקרה, אחרי שאברהם לומד מתוך העולם על בורא לעולם, ורואה בבריאה את תוכניתה שהיא התורה, הוא מסיק, והשאלה הבאה שהוא ישאל את עצמו, השאלה המתבקשת, יש בורא שברא את העולם, למה הוא עשה את זה? והאדם, כתוב בתורה, הוא בצלם אלוקים. אז השאלה הבאה, אחרי שיש בורא שברא את העולם, והשאלה היא למה הוא עשה את זה, התשובה על העניין הזה, היא שהקדוש ברוך הוא כל יכול, והוא לא ברא את העולם כי הוא היה צריך אותו, העולם לא משרת איזה שהוא חל, חלילה אינטרס של אלוקים, כי לאלוקים אין אינטרסים, אינטרס זה צורך, ולקדוש ברוך הוא אין צורך, כי הוא הכל, הוא, המצ... הוא, הוא היוצר של המציאות, ולכן הוא עשה אותה לא לצורכו, אלא לצורכנו. כמו שכתוב בפסוק בתהילים, אמרתי עולם חסד ייבנה. העולם נברא מצידו של הקדוש ברוך הוא בחסד גמור. מה זה חסד? לעומת דין, שזה דבר שמתחייב, מתחייב, חסד זה דבר לא מתחייב. כשאני משלם על מוצר שקניתי בחנות, אז הדין מחייב, השכל מחייב, שמכיוון שהחסרתי את המוכר, אני צריך להשלים את חסרונו. ההשלמה של החיסרון נקראת תשלום. אתה משלם כי אתה משלים את מה שלקחת. זה לא חסד, זה דין. אתה מחויב, לקחת, החסרת, תשלים את מה שהחסרת. חסד זה מצב של נתינה ללא מחויבות. אז למה יש נתינה? בגלל רצון וולונטרי שלא מתחייב מן הדין. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם ללא מחויבות, אלא הוא רצה ברצון וולונטרי לחלוטין לברוא עולם כדי לברוא אדם, כדי לתת לו שכר אינסופי וכולי, כמו שמבואר בקבלה. אברהם אבינו מזהה את הדבר הזה, והוא מחבר את זה עם זה שהאדם נברא בצלם אלוקים. אם האדם נברא בצלם אלוקים, זאת אומרת שהצורה הנכונה של התנהגות של אדם זה להיות כמו אלוקים, דהיינו בעל חסד. ולכן הדברים קשורים זה בזה, לא מדובר פה בשני דברים שונים לגמרי. שאברהם היה אדם טוב עם מידות טובות והיה בעל חסד, ואברהם היה גם חוקר, פילוסוף, מחפש את המשמעויות של הדברים. אלא מתוך הבנת המשמעות של הדברים הוא גילה שצורת הביטוי הנכונה של האדם זה להיות דומה לבוראו, מה הוא בעל חסד, גם אתה צריך להיות בעל חסד. אוקיי? עכשיו בואו נראה מה קורה. נתאר לעצמנו מצב כזה. בעולם הדי ציני שלנו, אם מישהו פוגש אותך ברחוב, ואתה לא מכיר אותו, והוא לפתע פותח איתך בשיחה ידידותית, אתה לא מכיר אותו, לא ראית אותו אף פעם בחייך. והוא אומר לך, מה אתה עושה עכשיו? אולי תבוא אליי הביתה, יש לי, נאכל משהו. אז בדרך כלל, אנשים אומרים דברים כאלה לאנשים שהם מכירים, לחברים שלהם, לבני משפחה, אבל לא לאנשים זרים. ולכן אם מישהו יפנה אליך, אליי, מישהו שאני לא מכיר, ויזמין אותי אליו הביתה לסעודת צהריים, או ל... יש להניח שיהיו לי הרבה סימני שאלה. מי הוא, מה הוא רוצה ממני? בטח יש פה משהו. בקיצור, אני אחשוד שיש מאחורי ההזמנה הזאת כוונות שצריך לטעות על כלכנם. זאת אומרת, אני לא בקלות אלך לקבל הזמנה כזאת. בואו נתאר לעצמנו את שלושת האנשים האלה, כדוגמה, כי בוודאי, עוד פעם, הוא לא הכיר אותם, ולכן זה היה דבר שבשגרה אצלו, והוא הזמין תמיד, בכל יום, כנראה כמה קבוצות של אנשים שעברו במקרה בדרך. אז קודם כל, האנשים בטח היו במצב של השתוממות, מה פתאום הוא מזמין אותנו, ואנחנו רואים כאן שהוא רץ לקראתם, תעשו לי טובה, בואו, ואחרי שהם נענים לבקשתו, הוא יוצא מגדרו. בשום מסעדה לא, לא מקבלים, אפילו עם מסעדה שיש לה רצון לעשות יחסי ציבור, לא עושים דברים כאלה, שבעל המסעדה בעצמו מגיע ומשרת אותם, ומה אתם עוד רוצים, וניתן לכם זה וזה. תמוה ביותר. מה לדעתכם היה קורה לאורחים האלה, אחרי שהם היו עדים ל... לה... תופעה המדהימה הזאת של מארח יוצא מן הכלל כמו אברהם אבינו, אדם לא צעיר, אדם מכובד, שבא ועושה את כל הדברים האלה. אז בואו נראה רגע את דבריו של המלבים, ודרך זה ניכנס לעומק העניין. <coughs> המלבים, בפירושו לפסוק הזה, יוקח ממעט מים. מבאר המלבים כך: באשר מידת אברהם הייתה מידת החסד, להכניס אורחים ולהאכילם וללמדם גם כן לברך את שם השם. נראה עוד מעט למה הכוונה פה. זאת אומרת, הוא היה דואג לצרכים הפיזיקליים שלהם, להאכילם, הם עייפים, תנוחו וכן הלאה. אז החלק, זה דאגה לחלק הפיזי. אבל הוא היה נכנס איתם גם לשיחות נפש שקשורות לפילוסופיה. וללמדם גם כן לברך את שם השם. להיטיב עם כל, כי מידת החסד מבחינתו הייתה, לא הסתכמה בנתינה גשמית. אלא רצונו היה להיטיב עם כל בני האדם, בגשמיות וברוחניות. ובואו נבין שוב, כל זה נובע מהתפיסה של מבנה המציאות. יש עולם, העולם לא יוכ... הוא מתוחכם מדי מכדי שהוא יוכל להיברא. ולהיווצר באקראי. אז יש בורא שברא אותו. מה הוא ברא בו? את השמיים ואת הארץ. הוא ברא את האדם. לאדם יש גוף, לגוף יש צרכים פיזיקליים, אבל בפסוק כתוב שחוץ מגוף יש לאדם גם נשמה. ואברהם אבינו כמי שרוצה לעשות חסד, זה לא רק לדאוג לצרכי הגוף, אלא גם לדאוג לצרכי הנשמה. אז מכיוון שמידתו של אברהם הייתה מידת החסד, והיה לו רצון להעניק. ההענקה איננה רק בחומר, אלא גם ברוח. מכיוון שזאת הייתה כל מגמתו, לא יכול להתאפק מלבקש את האורחים האלה, שהיה דעתם לעבור לדרכם, שינוחו אצלו קצת. הוא בא אליהם וביקש מהם, לא שהם ביקשו ממנו, הוא רץ אחריהם וביקש שהם ייכנסו אליו. ובזה, נבדל מי שייתן צדקה לעניים מצד מידת הרחמים. יש שתי מידות, מידת החסד ומידת הרחמים. כשאנחנו רואים אדם במצוקה, אז נכמרים רחמינו ואנחנו מנסים לעזור. אנחנו עושים את זה מצד מידת הרחמים. עכשיו, זה יכול להיות בכל מיני מצבים, אבל נגיד אדם שנמצא במצוקה כספית, עני, ובזה נבדל, אברהם, ממי שייתן צדקה לעני מצד מידת הרחמים. כי מי שנותן מצד מידת הרחמים, שזה לא ייתן, הנותן מצד מידת הרחמים, לא ייתן רק לעני הרעב ללחם, ורק לעני השואל והמבקש. אז זה מידת הרחמים מחייבת. שאם אתה רואה מישהו במצוקה, והסיטואציה, או הוא בעצמו, זועקים לעזרה, אתה נותן לו. זה בא מצד מידת הרחמים, לא מצד מידת החסד. לא למי שאינו צריך ואינו מבקש. אם מישהו לא צריך, אז אתה לא ניגש אליו ואומר לו, אולי בכל זאת אני אתן לך. וכל שכן הבלתי רוצה להתעכב, הוא הולך לדרכו, הוא הלך ועצר אותם באמצע הליכתם. וכל שכן שלא ישתחווה ויתחנן לו שיבוא אל ביתו. שזה מורה רוב טובו וחסדו, זה לא מגיע ממידת הרחמים, זה מגיע ממידת החסד. מה זה אומר? שהיה זה בעיניו של אברהם כאילו העובר אורח מהנה הוא ומטיב עימו במה שיאכל מפיתו. זאת אומרת, במידת הרחמים אני מרחם עליו, במידת החסד אני אומר, יהיה לי לכבוד לתת לך, אני צריך לארח אותך. זה מצד מידת החסד. ופייס דעתם שאינו רוצה לעכבם הרבה, רק שירחצו רגליהם וינוחו מעט תחת העץ, כי הם ירו. שזה יעשו גם בדרך כשימצאו מעיין מים וחורש מצל. זאת אומרת, הוא אומר להם, אתם אלה תתעכבו כשתמצאו מים בחום כחום היום, אז בואו תעשו את זה אצלי. מידת החסד. מידת החסד היא מידת הנתינה. עכשיו צריך לדעת למה זה יוצא דופן, כמו שאמרתי. אדם רגיל בחברה, בחברה שלנו, אם מישהו כמו אברהם יפגוש אותו, אז זה יעורר חשד, מה אתה רוצה ממני? כלומר, אם אתה בא אליי ורוצה פתאום לעזור לי, יש פה משהו, יש פה משהו. כלומר, הנחת העבודה שלי היא שאתה רוצה להשיג משהו בשבילך, ולכן, ואני רוצה לבדוק אם זה בטוח. אני זהיר. אברהם אבינו מגלה שמידת החסד היא הביטוי העליון של היות האדם בצלם אלוקי. אז בואו נסביר את זה. לאדם יש גוף ויש נשמה. הגוף הוא חומר. כל חומר מצד מהותו הוא חסר. ולכן יחסי הגומלין ברמה החומרית בין האדם לבין המציאות שחיצונית לו, הקשר הגומלין הזה, האינטראקציה בין האדם, האדם מבחינה פיזית לבין המציאות הסובבת אותו, האינטראקציה הזאת היא בעצם מגמה של נטילה מבחוץ אליי פנימה, כי אני חסר. הרצון לתת וה... הרגשת הסיפוק בנתינה כשאני נותן, נתינה לשם נתינה, לא נתינה לשם קבלה, נתינה אמיתית, לא יכול לנבוע מהחלק הפיזי. החלק הפיזי לא יודע לתת, הוא יודע רק לקחת, כי הוא חסר במהותו. הנתינה האמיתית נובעת מהחלק הלא פיזי באדם, מהנשמה. האדם נמצא פה בעולם כדי לבנות את עצמו. הקדוש ברוך הוא, הוא בורא העולם, וכשהוא ברא את האדם בצלם אלוקים, הוא לא ברא את האדם בתור נברא, גרידא, אלא הוא ברא את האדם בתור בורא. מה הוא בורא? הוא בורא עכשיו את האדם בצלמו כבורא. וכמובן, השאלה היא מה נשאר לברוא, הקדוש ברוך הוא ברא את כל מה שיש. דבר אחד הוא לא ברא, והוא השאיר לך, לך, לכל אחד מאיתנו, וזה לברוע את עצמך. אנחנו אמורים להיות הבוראים של עצמנו, של אישיותנו. יש לנו גוף פיזי שקיבלנו, יש לנו נשמה שקיבלנו. עכשיו השאלה היא מה אנחנו עושים עם זה. ואנחנו צריכים לבנות את עצמנו מהכלים האלה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, גוף ונשמה. מהי הבריאה? מהי הבריאה העצמית של עצמנו? להבין שבין שני החלקים האלה הגוף הוא האמצעי והנשמה היא המטרה. ולנסות לאמן אותם לחיות ביחד, כי הם לא פרטנרים טבעיים. כאמור, הגוף רוצה כל הזמן, הוא חסר במהותו והוא רוצה כל הזמן לקחת, הנשמה מלאה מצד עצמה ורוצה לתת, ואתה צריך עכשיו לאמן את הגוף ואת הנשמה שלך בצורה כזאת שהם ילמדו לתת ולקחת. אבל בעיקר לתת. לקחת כדי להתקיים. הגוף צריך כל הזמן תדלוק, הוא צריך לאכול ולשתות, הוא צריך, הוא צורך דברים מן העולם. אבל לצורך מה? כדי לארח את הנשמה שתוכל לבוא, בעצמה ניתה ביטוי בזה שהיא מלאה והיא נותנת החוצה. זה בעצם התכלית של האדם. אברהם אבינו השיג את הדברים האלה מדעתו. מדעתו. הוא הבין את מהות האדם, הוא הבין שהאדם צריך לשאוף להיות דומה לאלוקים, ובשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא אותו בעולם, כדי שהוא יבנה את עצמו באימון. של הרמוניה בין גוף לבין נשמה כבעל חסד. זאת תכלית האדם. מה השם אלוקיך דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד. בואו נראה עכשיו כמה מדרשים שקשורים לעניין הזה במדרש ובקבלה. ישנו פסוק בספר בראשית, פרק ב', פסוק ד'. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. המילה באיברעם לכאורה מיותרת, היה אפשר בלעדיה. מה היה חסר אם היה כתוב אלה תולדות השמיים והארץ? ביום עשות השם אותם או ארץ ושמיים. מה זה באיברעם? אז כמובן אפשר להגיד באיברעם בזמן שהם נבראו. אומר על זה המדרש. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, בזכות אברהם, זה מופיע, אני אראה לכם כמה מקורות, בפסיקתא בפסיקת דרב כהנא. בזכות אברהם ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, שנאמר בהיברעם אותיות באברהם. למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? למה הוא, הוא ברא את השמיים ואת הארץ? למה הוא ברא את המציאות? בשביל אדם אחד, בשביל אברהם. זאת אומרת, מה זה בשביל אברהם? צריך לדעת, לעולם, כתוב בחזל, חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. אבל, עד אברהם אבינו, לא היה אדם שהצדיק את הבריאה. המשנה המפורסמת, המשניות באבות, עשרה דורות מאדם ועד נוח, וכולם היו מכעיסים והולכים עד שהביא עליהם את מהמבול. עשרה דורות מנוח ועד אברהם, וכולם היו מכעיסים והולכים עד שבא אברהם ונטל שכר כולם. כלומר, היה כדאי לחכות עשרים דורות של דורות שלמים שלא הלכו ולא מימשו את הייעוד שהקדוש ברוך הוא יעד לעולם, עד שנברא אברהם. עכשיו כמובן שאם לא היו הדורות שלפניו הוא לא היה מגיע לעולם. לכן הקדוש ברוך הוא האריך את אפו להם, כדי שיבוא אברהם לעולם. אברהם הוא האדם הראשון שמצדיק את הבריאה. זה מופיע במדרש הזה, זה מופיע גם במדרש רבה, נראה. אמר רבי יהושע בן קורחה זה מדרש רב פרשי, בראשית פרשה י"ב פסקת ט. אמר רבי יהושע בן כוחה, בהיבר, בהיברעם באברהם, בזכותו של אברהם, רבי עזריה אמר, על הדה דרבי יהושע בן כוחה, רבי עזריה התייחס לדברים האלה, הם דברים סתומים, זה מין הצהרה. באברהם, בזכותו של אברהם, נבראו השמיים והארץ. הוא מוסיף לזה פסוק בנחמיה. בפסוק בנחמיה כתוב כך, נחמיה, עזרא ונחמיה העלו את עם ישראל אחרי אה, סיום גלות בבל ובנו את הבית השני. אז יש שם נאום שמתואר בנחמיה פרק ט', שבו עזרא אומר כך, אתה הוא השם לבדיך, אתה עשית, בואו נראה את הפסוק אולי במלואו ואחרי זה נחזור למדרש הזה, פרק ט', פסוקים ו-ח'. אתה הוא השם לבדיך, אתה עשית את השמיים, שמי השמיים וכל צבאם, הארץ וכל אשר עליה. הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם. כלומר, יש פה התייחסות לקדוש ברוך הוא כבורא הבריאה כולה. הוא מקיימה, ואתה מחיה את כולם, הוא צבא שמיים לך משתחווים. ומיד אחרי זה כתוב כך, אתה הוא השם אלוקים אשר בחרת באברהם, והוצאתו מעור כשדים, ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. כלומר, אותו אתה הוא השם שבראת את העולם, אתה הוא השם אשר בחרת באברהם. הוצאתו מעור כשדים, שם את שמו אברהם, מצאת את לבבו נאמן לפניך וקרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני החיתי האמורי והפריזי והיבוסי והגר, והגרגשי לתת לזרעו ותקם את דבריך כי צדיק אתה. אכן, הבטחת לו וקיימת מדובר פה כאמור אחרי שהעם ישראל נחל את הארץ בתקופת יהושע בן נון, היה שם לאורך תקופה, אבל בחטאו גלה מארצו וכאן אחרי 70 שנות גלות בבל, הם חוזרים חזרה לארץ, וכך נאמר שמה. זאת אומרת, הפסוק הזה קושר את בריאת העולם עם אברהם. לחזור למדרש, אז רבי עזריה אמר על הדברים האלה של רבי יהושע בן כוחה, שאלה תולדות השמיים והארץ ויבראם באברהם, בזכותו של אברהם, הוא מוסיף את הפסוק הזה. הוא אומר, הנה, כתוב שמה, אתה הוא השם לבדיך, אתה עשית את השמיים וכולי וכל אשר בהם. בשביל מה? וכל העונקים הזה, לשון המדרש, עונקים, הכוונה היא... כל המסה הגדולה הזאת של המציאות. עונקים, מבהרים שם המפרשים במדרש, עונקים מלשון כובד, משקל. כלומר, כל המסה האדירה הזאת של הבריאה כולה, בשביל מה? בשביל אתה הוא השם האלוקים אשר בחרת באברהם והוצאתו מאור כסדים, <coughs> ושמת שמו אברהם. הכל נברא כדי שיהיה אדם בעולם שיזהה באמת את המשמעות של הבריאה ובאמת את הייעוד האנושי, ומה זה להיות בעל חסד. אוקיי. Okay. בואו נוסיף עוד מדרש אחד ואת הזוהר. <coughs> בזכות אברהם, זה מדרש שנמצא בקובץ שנקרא בתי מדרשות, בזכות אברהם ברא הקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. שנאמר, אלה תולדות השמיים וארץ בעיברעם, אל תקרא בעיברעם אלא באברהם. שאותיות הללו ואותיות של אברהם מכוונות כאחד. עכשיו, המדרש מפ... <coughs> מפרט פה עוד דבר שגם הזוהר מזכיר אותו, נראה. באותה שעה היו שמיים וארץ מתרגשים ומתייראים ומזדעזעים. השמיים וארץ הכוונה היא לכלל המציאות, שזה המימד הפיזי של הבריאה שנקרא ארץ, הממד הרוחני. אז מיד כשהם נבראו, הם הרגישו לא נוח. השמיים והארץ. היו מתרגשים ומתייראים ומזדעזעים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מפני מה אתם מתרגשים ומתייראים ומזדעזעים? למה אתם מרגישים לא נוח? אמרו לפניו השמיים והארץ, כלומר הבריאה אמרה לבורא, ריבונו של עולם, אנו יודעים בעצמנו שכבר הרשעים בעולם עתידים להכעיס לפניך, ואתה מעביד את העולם בשבילם. אנו, מה יהיה עלינו שלא בראת אותנו אלא בשביל בני האדם? הבריאה יודעת שהיא נבראה כדי לשמש שדה לאדם. עכשיו, הבריאה בתחילתה אומרת, רגע, יהיו אנשים בעולם, נתת להם בחירה חופשית, יהיו מהם שיבחרו לא טוב. ואז הקיום שלנו נמצא בסכנה, כי אנחנו קיימים רק בשבילם. מה יהיה עם הרשעים שיבחרו לא טוב, ואז מה יקרה? אתה תחריב את העולם, כמו שאגב קרה במבול. אז... לכן הם הרגישו לא נוח בזמן הבריאה, כי הם הבינו שהקיום שלהם תלוי בבחירה של בני האדם, והם יכולים להיות לא אחראים, כמו שבאמת קרה. אז זה מה שהם אומרים לקדוש ברוך הוא. אנו, מה יהיה עלינו שלא בראת אותנו אלא בשביל בני האדם? משיב הקדוש ברוך הוא ואומר להם, ואמר להם, אני לא בראתי אתכם אלא בשביל אברהם ושרה. שנאמר, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ. באותה שעה היו השמיים והארץ וכל סדרי בראשית, ששימו שמחים ואומרים, ברוך אברהם לאל עליון קונה שמיים בארץ. הם נרגעו, ולא רק זה, הם גם שמחו. הם שמחו על כך, הסיבה לשמחה הייתה שיהיה אדם אחד שבשבילו אברהם ושרה, כה, כהוריהם של האומה היהודית, שתקבל את התורה ותקבל על עצמה לעשות את רצון השם, ולכן בשבילם שווה העולם. זאת אומרת, הביטוח, האינשורנס, שמרגיע את הבריאה, זה שיהיה אברהם בבריאה, אברהם כראש לאומה שתבוא אחריו, שיתנהלו נכון, ובגללם הקדוש ברוך הוא לא יחריב את העולם, בגלל אברהם ושרה וצאצאיהם. אפילו שיהיו רשעים בעולם, עדיין הקיום של עצם המציאות, מובטח ומאובטח, ומבוטח בגלל אברהם. אז ככה מדרש מרחיב טיפה, הוא מעמיק יותר את המשמעות של אל תקרה בהיברעם אלא באברהם. הזוהר, גם הוא מביא את הדבר הזה, בואו נראה. בפרשת לך לך. דקד ברא קודשה בריחו עלמא, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, לא הווה קאים, הוא לא היה עומד יציב. והבה מתמוטט להכה ולהכה. זה מה שהמדרש אומר, שהעולם היה מתיירא, מתרגש, לא עומד יציב. בלשון הזוהר היה מתמוטט לכאן ולכאן. אמר לקודשא בריחו לעלמא, מה לך דעת מתמוטט? אז הקדוש ברוך הוא שאל את העולם, למה אתה מרגיש לא יציב? אמרו לי, השמיים והארץ, כלומר הבריאה, אמרה לבורא, ריבונו של עולם, לא יכיל נא למי קם דלת בי יסודה על מה דעת קיים. אני לא מרגיש יציב בקיום שלי כי אין לי יסוד שעליו אני, צריך, אני, אני יכול להתקיים. אמר לו, וכך הוא הרגיע אותם את השמיים ואת הארץ, כלומר שהם חלקי כלל המציאות, כלל הבריאה, אמר להם, האנה זמין למי קם בך חד צדיק. אני עתיד להעמיד בך, בעולם, צדיק אחד. דאי הוא אברהם, שהוא אברהם, דירחים לי, שהוא יאהב אותי. כתוב על אברהם, אברהם אוהבי. אברהם יאהב את השם וירצה לעשות את רצונו. וזה היסוד שעליו בנוי העולם. מיד, קאים עלמא בקיומי, אומר הזוהר. מיד העולם נרגע, ועכשיו הוא אומר, אוקיי, עכשיו יש לי יסוד. בסיס שעליו אני יכול להתקיים. הדעה עוד הכתיב, זהו שכתוב, אלה תולדות השמיים והארץ בעיברעם, אל תקרא בעיברעם, אלא באברהם. באברהם מתקיים עלמא. כלומר, הקיום של העולם, אותו... הקיום של המציאות, שהעולם כולו נברא, אבל הוא היה צריך את היסוד, והיסוד זה אברהם. רבנו בחיה מתייחס למדרשים האלה ולמה שכתוב בזוהר, בואו נראה מה הוא אומר. ועל דרך המדרש, בראשית רבה, זה המדרש שראינו, בעיברעם באברהם, שבזכות אברהם נברא העולם, וכן אמרו, אמר רבי יודן, בעיברעם באברהם, באברהם הן, הן הן האותיות. ואם אתה טמא בדבר, איך, מה, כל העולם, כל הבריאה, כל היוניברס, נברא בשביל אדם אחד, אם אתה טמא בדבר, ראה מה כתיב בתהילים, הרים הגבוהים ליעלים. אז בשביל היעלים, נבראו הערים הגבוהים, שהרי הם מטפסות, העלים על ההרים, ומה אם הערים הגבוהים לא נבראו אלא בשביל היעלים? על אחת כמה וכמה שנברא העולם בזכות אברהם. שימו לב מה הוא אומר כאן, ובאור המדרש הזה, כלומר, מה לומדים פה מהמדרש הזה? ובאור המדרש הזה שהעולם נברא בחסד, שנאמר, אמרתי עולם חסד ייבנה, זה הפסוק בתהילים, פי <coughs> ואברהם זכה למידת החסד, שנאמר במיכה פרק ז', תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם. העולם נברא בחסד. מהו החסד? מה זה חסד? אנחנו מדברים על חסדים, צריך לעשות חסד, מה הכוונה? אז פה אנחנו לומדים את השיעור מאברהם. בפרשה הקודמת, פרשת לך לך, כתוב כך, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לך לך אל הארץ אשר אראכה, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, וילך איתו לוט. ואברהם בן חמש שנים ושבעים שנה בצאתו מחרן. וייקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רחשו. שימו לב למשפט הבא, ואת הנפש אשר עשו בחרן. ויצאו ללכת ארצה כנען ויבואו ארצה כנען. מה זה ואת הנפש אשר עשו בחרן? אז בפשטות אפשר היה להגיד, היה להם בני בית, היה להם אנשים שנלוו אליהם בני ביתם, או משרתים, או עבדים. שהם קנו בחרן, והם לקחו את כל הרכוש, כולל את העבדים האלה, והביאו אותם. אבל מה זה ואת הנפש אשר עשו בחרן? אשר רכשו בחרן? מה זה עשו? איך אפשר לעשות נפש? כי בפסוק כתוב, עשו. בואו תראו. אומרת על זה הגמרא במסכת עבודה זרה. תנא דבי אליהו. שיטה אלפי שני ה' ועלמא, ששת אלפים שנה יהיה העולם. מאז בריאתו, לעולם יש ייעוד שבגינו הוא נברא, ולמימוש הייעוד הזה נקבעו ששת אלפים שנה, מאז הבריאה. ששת אלפים שנה. והגמרא אומרת, שמה, שששת אלפי השנה האלה מחולקים לשלושה חלקים, שלכל אחד יש שם. שני האלפים הראשונים, אלפיים השנה הראשונות של קיומה של הבריאה, ההגדרה שלהם, או הכותרת שלהם, הם שני אלפים תוהו. אלפיים השנה האמצעיים, שני אלפים תורה. ואלפיים השנה האחרונים, נקראים שני אלפים ימות המשיח. אז הגמרא מבארת את דבריו של נתנא דו אליהו. אליהו הנביא אומר, העולם הזה יש לו ששת אלפים שנה להתקיים, והגמרא אומרת, הם מתחלקים לשלושה חלקים. החלק הראשון נקרא שני אלפים תוהו, החלק השני שני אלפים תורה, החלק השלישי שני אלפים ימות המשיח. ואומרת הגמרא, בעוונותינו שרבו יצאו מהם מה שיצאו. מה שיצאו מהם. כלומר, הגמרא נכתבה לפני בערך 1,750 שנה, שזה אומר מהיום אחורה, בערך 250 שנה אחרי תחילת האלף החמישי. מהיום אחורה. אז הגמרא אומרת, הנה כבר יצאו 250 שנה בערך מאז שהתחילה התקופה שנקראת שני אלפים יומות המשיח, ועדיין משיח לא בא. למה לא בא? בעוונותינו שרבו. אוקיי, אז זה, זה הגמרא. עכשיו, בואו נבהר רגע את הכותרות האלה. מה זאת אומרת שאלפיים השנה הראשונה, הראשונות לקיומו של העולם היו אה, נקראים שני אלפים תוהו. מה פירוש המילה תוהו? אז המילה תהו לקוחה מספר בראשית, בפסוק השני. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, פסוק א', פסוק ב', והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. מה זה תוהו? תוהו זה מלשון תהייה, לתהות. כשאני רוצה להבין דבר מסוים, בוחן אותו מכל צדדיו, ולא מגיע למסקנה מה משמעותו של הדבר, אז אני נשאר במצב של תהייה. מי שמסתכל על ההיסטוריה של העולם, אלפיים השנה הראשונות, מאז בריאת אדם הראשון, עד שחלפו אלפיים שנה מאז הבריאה, יסתכל על העולם ויגיד, לא מובן. הוא מחוברע עולם, והעולם הולך בכיוון הפוך לגמרי ממה שהתכוון הבורא שלו. אז אתה תוהה ושואל, מה פשר הדבר? אבל אם אתה מחכה אלפיים שנה, פתאום אתה רואה התחלה של כיוון אחרי בדיוק אלפיים שנה. מתחילים שני אלפים ש... שנקראים תורה. תורה זה הוראות, כלומר כיוון, יש כבר כיוון, תורה לי את הדרך. עד אלפיים שנה, מי שהיה מסתכל על העולם, כלומר על בני האדם שהיו בעולם והתנהלו בעולם, בניגוד לתכלית עשרת הדורות הראשונים, עשרת הדורות מאדם ונוח שהזכרנו, ועשרת הדורות מנוח ועד אברהם, כולם היו מכעיסים והולכים. כביכול היה נראה שאם אנחנו מסכמים את הפרויקט שנקרא עולם, אז הפרויקט הזה נכשל. ואתה שואל, איך בורא עולם שהוא כל יכול, מה, הוא לא ראה שהדברים הולכים לכיוון לא טוב? אז למה הוא ברא את העולם? היה צריך לחכות אלפיים שנה. וכשנגמרו אלפיים השנה האלה, פתאום התברר שאחרי הכל יש כיוון ותקווה, ואז התחילו שני אלפים תורה. מתי מתחילים שני אלפים תורה? אז אני לא אכנס עכשיו לכל הפרטים, רק אומר ככה, שכשעושים את החשבון, אפשר לעשות, כל אחד יכול לעשות את החשבון הזה לבד. מה האינפורמציה שהתורה מספקת לנו. בסוף פרשת בראשית כתוב על עשרת הדורות שמאדם ועד נוח, בין כמה היה כל אחד מהם כשנולד לו בנו. אז כתוב ששת בנו של אדם הראשון נולד 130 שנה אחרי בריאת אדם הראשון. כן? כתוב בין כמה היה שת כשנולד לו בנו, אנוש, וכן הלאה, כל עשרת הדורות, ואז אתה יודע, אם אתה עושה את החשבון, שנוח נולד בשנת אלף... 56 לבריאה. אותו דבר חוזר על עצמו בסוף פרשת נוח, בין כמה היה נוח כשנולד לו שם, בין כמה היה שם כשנולד לו ארפחשד, ואם אתה עושה את החשבון, אז יש עשרה דורות מנוח ועד אברהם, עד אברהם, ואברהם נולד בשנת, מי שלא יודע, קצת יופתע, בשנת 1948, לבריאת העולם. נולד אברהם אבינו. כלומר, אברהם אבינו נולד בסוף התקופה שכאן, בגמרא, מתוארת כתוהו. כתוהו. וזה בדיוק המשמעות של דברי המשנה, שכולם היו מכעיסים והולכים עד שבא אברהם. מתי אברהם, אברהם הוא זה שהתחיל את הכיוון של העולם, את שני אלפים תורה. תראו מה הגמרא אומרת. מתי מתחילים שני אלפים תורה, אני ממשיך את הגמרא, שני אלפים תורה מאימת, ממתי מתחילים למנות אותם? מבית הנפש אשר עשו בחרן. וגמירא דאברהם באי שתא בר חמישין ותרתן הווה. כתוב שאברהם היה בן חמש שנים ושבעים שנה בצאתו מחרן והוא בא לארץ כנען. אבל מתי היה אברהם כש... ואת הנפש עשו, אשר עשו בחרן? הוא היה בן 52. הוא נולד בשנת 1948, הוא היה בן 52 כשהוא עשה את הנפש בחרן, וכאן נגמרו אלפיים השנה בדיוק, נכון? 52 ועוד 1948 זה אלפיים שנה. אז מתחילים שני אלפים תורה. אז מבואר, מה, מה פירוש? מה הם עשו בחרן? אברהם, כתוב שהוא לוקח את שרי אשתו ואת הנפש אשר עשו בחרן. מה זה עשו בלשון רבים? מי זה עשו? אברהם ושרה. מה הם עשו? אברהם היה מגייר את האנשים, ושרה הייתה מגיירת את הנשים. זה הפירוש שהם עשו את הנפש. הם לא עשו בני אדם, הרי לא היה להם ילדים. אבל הם עשו נפשות לאמת. הם פרסמו את האמת כבר שם, בחרן, ולכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, אחרי שאתה לקחת על עצמך את המשימה הזאת של לפרסם את האמת בעולם, אז לך לך אל הארץ אשר אראך. שמה הפרויקט הזה יותר יצליח באופן היסטורי לדורות, בארץ כנען. מתי אם כן היה המצב שאברהם מתחיל? הרי אברהם בעצמו, כמו שאמרנו, עבר תהליך של ברור האמת. זה קרה אצלו מגיל צעיר מאוד עד שהוא היה בטוח בדבר. ממתי הוא התחיל לעשות נפשות לדבר? כשהוא היה בגיל 52 שנה, ואז התחילו שני אלפים תורה. כיוון. הוראה. אז זה המשמעות של זה. אברהם היה בעל חסד, והחסד מבחינתו היא הבנה של מהות האדם באמת. ומהות האדם זה החלק הרוחני שלו. הגוף הוא רק המרכבה שבה יושב הרוכב. מי הוא הרוכב? הנשמה. והוא ראה שאנשים לא יודעים בשביל מה הם חיים ומה המשמעות של הקיום. הם חיים בשביל לפרנס את הצרכים של החומר. זה, זה, ל, ל, להפוך את האמצעי למטרה, וזה לא הדבר. ולכן החסד מבחינתו היה לקרב אותם לידיעת האמת. זה נקרא את הנפש אשר עשו בחרם. ואברהם באמת עשה את זה. כשהוא הגיע גם לארץ כנען, הוא המשיך את זה. זה היה בעצם פרויקט חייו. בואו נראה מה מתואר בפרשת לך לך, -לך כשהוא כבר מגיע לארץ כנען. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה והכנעני אז בארץ. וירא השם אל אברהם ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו ויעתק משם ההרה מקדם לבית אל ויתו או לא בית אל מים והאי מקדם ויבן שם מזבח להשם ויקרא בשם השם. מה זה ויקרא בשם השם? לכאורה הוא מודה לקדוש ברוך הוא על החסד שעשה איתו וכן הלאה אבל תראו מה כתוב על העניין הזה מה פירוש ויקרא בשם השם? אומר המדרש מדרש רבה פרשה ל"ט ויקרא בשם השם מלמד שהקריא שמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל ברייה. ויקרא בשם השם, זאת אומרת, הוא קרא בקול רם לכל האנשים להבין שיש בורא לעולם, כי אנשים לא ידעו על זה. הם האמינו בכוחות ביניים מסוימים ומבחינתם זה סיפק אותם, זאת התכלית. הוא הקריא, זה נקרא ויקרא בשם השם, שהקריא שמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל ברייה. דבר אחר, ויקרא, התחיל מגייר גרים ולהכניסם תחת כנפי השכינה. לגאול אותם מהאלילות ולהכניס אותם תחת ההבנה שיש בורא אחד לבריאה. זה נקרא ויקרא בשם השם. התורה ממשיכה ומתארת, קראנו לפני זה מפרק י"ב, וילך למסעה, וזה מה שהוא עשה בכל מקום שהוא הלך. וילך למסעיו מנגב ועד בית אל, עד המקום אשר היה שם או לא בתחילה, בין בית אל ובין האי, אל מקום המזבח אשר עשה שם בראשונה, ויקרא שם אברהם בשם השם. שוב, בכל מקום שהלך הוא הקריא את שם השם בפי הבריות. בפרשה שלנו, בפרק כ', פרשת וירא, אחרי שחרבו סדום ועמורה. אז כתוב שאברהם ביקש שאולי יש כמה צדיקים שם שבגינם אפשר להגן על כל המקום, ולא נמצאו צדיקים בסדום, והערים האלה חרבו. אחרי שחרבו הערים האלה, סדום ועמורה, אדמה וצבועים, אברהם העתיק את דירתו משם. כך כתוב בפסוק. וייסע משם אברהם ארצה הנגב, וישב בין קדש ובין שור ויגור בגרעו. מביא רש"י את המדרש, וייסע משם אברהם, כשראה שחרבו הכרכים ופסקו העוברים ושבים, נסע לו משם. <coughs> המקום הזה שהיה פורח כגן השם, כארץ מצרים, היו שם, הייתה שם תנועה של בני אדם, אבל מאז שהכרכים האלה, סדום ועמורה, אדמה הצבאים חרבו, אז הפסיקו אנשים להגיע, ואברהם היה שם רק, סמוך לשם, רק בגלל דבר אחד. בגלל אותם עוברים ושווים, שיבואו והוא יארח אותם ויקריא את שם השם בפיהם. בפי, ולכן הוא העתיק משם את דירתו. הנה המקור של רש"י, מדרש רבה. וייסע משם אברהם, לפי שחרב מקומה של סדום, פסקו העוברים ושווים. אמר, מה אני מפסיק צדקה מביתי? הלך ונתן לו אוהל בגרר. הדע הוא דכתיב וייסע משם אברהם. כי אין טעם, אין, אין, אין משמעות ל, ל, להישאר כאן ולהיות במק, במצב שאני לא יכול לגמול חסד רוחני עם הבריות. בהמשך הפרשה כתוב, וייתה אשל בבאר שבע, בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם אל עולם. וייתה אשל בבאר שבע, מה זה אשל? אשל אברהם, מה זה וייתה? וייתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם אל עולם. נראה את רש"י, אומר רש"י, רש"י מביא את הגמרא, אשל, רב ושמואל. חד אמר פרדס להביא ממנו פירות לאורחים בסעודה, וחד אמר פונדק לאכסניה, זאת אומרת מין כזה בתים, חדרים לאירוח, צימרים. פונדק לאכסניה ובו כל מיני פירות. ומצינו, אז למה כתוב את זה בלשון נטיעה? ומצינו לשון נטיעה באוהלים שנאמר וייתה אוהלי הפדנו ויקרא שם בשם השם אל עולם. על ידי אותו אשל, יש קשר בין תחילת הפסוק לסופו, וייתה אשל בבאר שבע ויקרא שם בשם השם אל עולם. על ידי אותו אשל נקרא שמו של הקדוש ברוך הוא אלוה לכל העולם. מה אברהם עשה? כמו שאמרנו, אברהם רוצה להעניק, לתת. למי לתת? לאדם. מהו האדם? האדם כולל את הגוף ואת הנשמה. אז מה שהוא היה עושה, הוא היה מתחיל מהגוף, כי הגוף הוא האמצעי. אנשים מזהים את הצרכים הפיזיקליים שלהם. הם מרגישים שהם צריכים לאכול, לשתות, לנוח. אז הוא היה מתמקם באזור שבו יש עוברי אורח. אנשים שהולכים בדרכים. כשהולכים בדרכים, נגמרת האספקה, צריך אוכל, צריך שתייה, צריך מקום מנוחה. אז הוא מראש שם את עצמו במקום כזה, וראינו שאחרי שחרבו סדום ועמורה, הוא אמר, אין טעם שאני אשב כאן, בואו נלך למקום שאיזושהי צומת דרכים, ואז הוא ירד דרומה. אז קודם כל הוא היה... סיפק להם את צורכי הגוף. לאחר שאוכלים ושותים, וכמו שראינו, בצורה יוצאת מגדר הדבר המקובל, מין כזה מצב שהוא אומר להם, תעשו לי טובה, בואו, אני רוצה להאכיל אתכם. והוא נותן להם שירות עשרה כוכבים. אז כמובן, שאחרי שהם אה, אוכלים ושותים, הם רוצים להודות לו על מה שהוא עשה להם. אז הוא אומר להם, אל תודו לי. אתם יודעים לי, נכון? אתם מרגישים שקיבלתם ואתם רוצים להודות? בואו תודו לגורם האמיתי. וזה מה שרש"י כאן מבין, נראה את זה עוד מעט במדרש. אמר להם, לאחר שאוכלים ושותים, אמר להם, אל תברכו אותי. תברכו למי שאכלתם משלו. סבורים אתם שמשלי אכלתם? מאיפה יש לי את מה שיש לי? מישהו נתן לי את זה. אז תלכו ישר אליו ותודו לו. משל מי שאמר והיה העולם אכלתם. כך רש"י מביא את הגמרא במסכת סוטה. כלומר, אברהם היה גורם להם לחשוב מעבר למה שהם רגילים. רוב בני אדם בעולם חושבים, חיים בתוך הבועה. של החומר וצורכי החומר. עכשיו, כשיש לאדם צרכים פיזיקליים, ומישהו עוזר לו לספק אותם, הוא מרגיש הכרת הטוב, הוא מרגיש רצון להודות. וכאן אברהם היה לוקח אותם מהחומר והצרכים הפיזיקליים וסיפוקם, לשאלה עקרונית יותר, בשביל מה אנחנו קיימים? בשביל מה יש את החומר? כדי לשאת בתוכו את הרוח. אז התפקיד של הרוח זה לא לשרת את החומר, אלא את הרוח להיות אמצעי, לח... את... אלא החומר עניינו להיות אמצעי לרוח. ואז הוא אומר להם, אל תודו לי, בואו תלכו קצת יותר, תעמיקו טיפה. אתם מודים לי כי אני נתתי לכם? ומי נתן לי? ובשביל מה אני בכלל קיים? מישהו נתן לי את זה. וכך הוא היה עושה להם היכרות לראשונה בחייהם, מתוך צרכים פיזיקליים עם הצרכים הרוחניים שלהם באמת. וזה החסד האמיתי. החסד האמיתי זה להעניק לאדם. עכשיו, אם אני מעניק, מעניק לאדם ברמה הפיזית והוא נשאר שם במציאות הפיזית, והוא מרגיש שזה כל עולמו, אז בעצם לא כל כך הטבתי איתו. במידה מסוימת אפילו החמרתי את מצבו. כי הוא מרגיש שהמשמעות של הקיום שלו זה במציאות החומרית. כשאני מתוך המציאות החומרית גורם לו לחשוב, רגע, אבל בשביל מה יש את הגוף? בשביל מה יש את החומר? ואני מעלה אותו לרמה גבוהה יותר של מי שאמר והיה העולם, ולמה בכלל יש עולם, ולמה נברא עולם, אני עושה לו היכרות <coughs> דרך הצרכים הפיזיקליים עם המשמעות. של, של הקיום. המשמעות של החיים הוא המשמעות של הקיום של עצמו ושל הבריאה. זהו החסד האמיתי. חסד גדול יותר. יציאה מן הבועה. בואו תראו מה אומר הגאון מווילנה על הפסוק הזה. ואיתה אשל מבאר שבע. איתה במדרש תהילים. הוא מצטט את המדרש. המדרש הזה נמצא ברש"י במסכת כתובות בדיבור המתחיל בבריתו של אברהם. ואיתה אשל מבאר שבע. אז כתוב במדרש, מה זה ואיתה אשל? אשל ראשי תיבות, אכילה, שתייה, לוויה. אז הוא היה מקבל את האורחים, נותן להם לאכול, נותן להם לשתות, ובסיום הוא לא היה נותן להם ללכת לבד, אלא הוא היה מלווה אותם לדרכם. וזה ראשי תיבות, אכילה, שתייה, לוויה. יש גרסה נוספת, אכילה, שתייה, לינה, אם זה היה אורחים ש... 음, לא מהממהרים כל כך לדרכם, הוא היה גם נותן להם מקום לינה. בכל מקרה, אלה הם ראשי התיבות. אכילה, שתייה, לוויה. או לינה. אנחנו נלך על הגרסה הזאת של אכילה, שתייה, לוויה. אומר הגאון מווילנא, יש לבאר, דהעניין דה כך הוא. מה המשמעות של האשל הזה, של אכילה, שתייה, לוויה? דכוונת אברהם אבינו עליו השלום מה היה בזה. לתקן מה שעיוותו הראשונים. זוכרים? כל הדורות קלקלו ואברהם מתקן. מה הוא מתקן? דהיינו, אדם הראשון קלקל במה? באכילה. נכון? הוא אכל משהו לא היה צריך לאכול, הוא אכל מעצר דעת טוב או אז אברהם רוצה לתקן את עניין הקלקול של האכילה של אברהם, ולכן אכילה זה האלף של האשל. נוח? שהיה אומנם איש צדיק, אבל בסופו של דבר גם הוא נכשל בעניין וייתה כרם והוא שתה מן היין והשתכר ויתגל בתוכו או לא. אז נוח קלקל בשתייה. אז אברהם רואה צורך לתקן את עניין האכילה של אדם הראשון ואת עניין השתייה הלא ראויה של נוח. ו... אנשי סדום, שרק עכשיו נחרבה. למה נחרבה סדום? כי היה להם עניין לא לקבל אורחים. אורחים, כשבאו אורחים, הם רצו להתנכל להם. אז אברהם מתקן את עניין האורחים בזה שהוא מלווה אותם ונותן להם הרגשה טובה. חבל שאנחנו נפרדים, אבל אתם נאלצים להיפרד, בואו נלווה אתכם עד כמה שאני יכול. זאת אומרת, יש פה את העניין, אומר הגאון מבינה, והדברים הם מאוד עמוקים. של תיקון קלקולים שהיו. אברהם הוא זה שמביא את הבריאה חזרה לאיפה שהיא צריכה להיות. הקלקול הגדול התחיל באכילה לא נכונה. אחר כך הייתה את השתייה של נוח, ואחר כך היה את הקלקול של סדום, ואברהם מתקן את זה, וזו המשמעות של האשל. אכילה, שתייה, לוויה כך הגאון מווילנא. בואו נראה גמרא נוספת במסכת סוכה, ואני רוצה להגיע לדבר מאוד מהותי עוד מעט, אבל... אוקיי, אני מניח שנספיק. אמר רבי אלעזר, מה היא דכתיב? פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה. נכון שכולנו מכירים את זה מאשת חיל? אנחנו אמורים להגיד את זה כל יום שישי בערב לפני הקידוש. אז שם הבאות פי, המזמור, הפרק הזה, במשלה אשת חיל, בנוי לפי א' ב'. אשת חיל מי נמצא, בטח בלב בעלה וכן הלאה. כשמגיעים לאות פ', אז האות פ', המשפט והאות פ', פי הפסוק, פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה. מי אותה אשת חיל? פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה. שואלת הגמרא במסכת סוכה, מה זה ותורת חסד הלשונה? מה זה תורת חסד? מה הצירוף של שני הדברים האלה? של שני המושגים האלה, תורה וחסד. מה זה ותורת חסד הלשונה? אז שואלת הגמרא. וכי יש תורה של חסד ויש תורה שאינה של חסד? אלא תורה ללמדה זוהי תורה של חסד. תורה שלא ללמדה זוהי תורה שאינה של חסד. כשאדם לומד, אני לומד. עכשיו אני לומד ואני מעמיק את התפיסה שלי בהבנת המציאות כמו שהיא באמת. והדרך אגב, היחידה לעשות את זה נכון, זה לא בלמוד את החלקים המסוימים בבריאה, בטבע, הפיזיקה, חימיה, אלא ללמוד תורה. כי התורה זה ההוראות של מה המשמעות של כל החלקים הפיזיקליים שיש במציאות. אז לימוד תורה זה דבר מאוד חשוב. עכשיו יש אנשים שיכולים ללמוד כדי להעשיר את עולמם ואת תפיסתם ואת ותובנ... התובנה שלהם במציאות. התורה הזאת, כשאני לומד אותה בשבילי, היא לא תורה של חסד. אני גומל חסד לעצמי, אבל זה אגואיסטי, כשאני לומד תורה ואני אומר, וואו, הדברים כל כך נכונים, איך אני יכול להשאיר אותם לעצמי? בוא נלמד עוד אנשים את מה שאני יודע. התובנות שהגעתי אליהם, וזיהיתי שהם אמת, אני לא יכול להשאיר אותם לעצמי, אני רוצה שעוד ועוד אנשים ידעו עליהם. זה נקרא תורת חסד. אז תורה שאני לומד אותה לעצמי, שלא על מנת ללמד אותה לאחרים, זה תורה, אבל זה לא תורה של חסד. תורה של חסד זה שאני למדתי, ואני עכשיו משפיע על אל אחרים ומלמד אחרים מהתובנות שיש לי. זה נקרא תורה של חסד, וזה מה שעשה אברהם. אברהם גילה את האמת, אבל זה ההבדל בין אברהם לכל הצדיקים שהיו לפניו. היו לפניו צדיקים. נוח, שם ועבר, מתושלח, חנוך. ההבדל המהותי בינו לבינם זה שהם היו צדיקים לעצמם, והוא ראה, כמו שראינו, צורך לצאת ולפרסם את הדבר בכל העולם. זה נקרא תורת חסד. עכשיו בואו תראו, העניין הזה של חסד, יש לו נקודה עמוקה מאוד, ו... שחשוב להבין אותה נכון. חסד באופן עקרוני זה דבר טוב. זה מעלה גדולה, להיות בעל חסד. אבל זה יכול להיות גם מסוכן, אם לא לוקחים את זה נכון. וכאן, בחלק האחרון של הדברים, בואו נראה דבר מאוד מאוד עמוק, שקשור לעניין החסד הראוי והחסד המעוות. כי כשאני, תראו, כשאני נותן, לכאורה כל נתינה, וואו, איזה יופי, אתה נותן. הנתינה, כמו שאמרנו, היא לא פונקציה של החומר, אלא פונקציה של הרוח. אבל הרוח משולבת בתוך החומר, ולכן לפעמים החומר יכול להשפיע לא נכון. על האופן שאתה מביא לידי ביטוי את החסד. אני אתן למשל דוגמה. זו לא הדוגמה הכי טובה בעולם, אבל אני אתן אותה בכל זאת. נתאר לעצמנו אדם שרואה אדם מסכן. אני, הומלס, אדם חסר בית שנמצא ברחוב ומקבץ נדבות. ואתה עובר ברחוב, ואתה רואה, ואתה אומר, ברוך השם, השם נתן לי, יש לי בית, יש לי מה שאני צריך, לבן אדם הזה אין כלום, בוא ניתן לו, יש לי מספיק כסף, ואני מרגיש טוב, אני נותן לו. אז אני נותן לו סכום מסוים של כסף. אני נותן לו דולר, אני נותן לו עשר דולר. אם אני אפילו נדיב ויש לי, אני נותן לו חמישים דולר. לכאורה עשיתי מעשה טוב, נכון? נתתי לאדם חסר כל. אבל כאן אני צריך להיות חכם. אני יכול לתת, והנתינה שלי, במקום שהיא תהיה דבר טוב, היא יכולה להיות דבר מאוד רע. אם למשל האדם הזה הוא באמת חסר בית, וחסר לו כלום, אין לו שום דבר, ו... אבל הוא מכור לסמים. ולא רק שהוא מכור לסמים, הוא גם סוחר סמים. כדי להתקיים, בסדר? לא חשוב עכשיו מה. אבל כשאני נותן לו עכשיו, נתתי לו 50 דולר, נכון? אז אני קיוויתי שהוא ילך לקנות עם זה מזון, ילך, אני יודע מה, לשטוף את עצמו, לארגן... מה הוא עשה עם הכסף שנתתי לו? הלך וקנה עוד סמים. הוא הלך וקנה סמים כדי למכור אותם. אני התכוונתי לעשות טוב, אבל מהעשייה שלי קרה דבר לא טוב. לכן, גם כשעושים חסד, צריך שהדברים יהיו בגבולות של שכל ואחריות. וכאן יש דבר מאוד עמוק שקשור למה שהתחלנו בו. אמרנו שהאבות, אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד מהם באישיותו ובחייו גילם אחת ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. החסד, זה מידת החסד, זה אברהם, מידת הדין זה יצחק, מידת הגבורה, הדין, ויעקב זה מידת הרחמים, שהיא באמצע, בין הדין לבין הרחמים, לבין ה... לבין ה... בין הדין לבין החסד. לאברהם ויצחק היו ילדים שלכאורה ירשו מהוריהם את מידותיהם של ההורים. אבל הם לא עשו את הדברים נכון. כתוב בזוהר, כתוב בקבלה, שישמעאל היה בנו של אברהם, והוא ירש מאברהם את מידת החסד. אבל הוא לא ניהל את המידה הזאת ואת התכונה הזאת בעצמו בצורה נכונה, ואז החסד הזה הפך להיות חסד מעוות. עשו, בנו של יצחק, ירש מאביו את מידת הדין, את מידת הגבורה. אבל הוא לא ניהל אותה נכון, ולכן יצא מפה דין מעוקל, דין מעוות. בואו נראה את הדברים רגע באופן שבו הם מתוארים כסיכום בדבריו של המכתב מאליהו, ואחרי זה נראה גם את הפרי צדיק. מכתב מאליהו חלק ב', עמוד 165. כשבא אברהם אבינו לעולם, שזה מידת החסד, יצא ממנו פסולת ישמעאל ובני קטורה. והמכתב מאליהו מצטט כאן את רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי. ומצינו בספרים הקדושים, הכוזרים, מאמר בעת אות י"ד, שעניין לידת ישמעאל ועשיו, עכשיו נדבר על ישמעאל, עניין לידת ישמעאל, האבות הקדושים, לאברהם אבינו, הוא בסוד הבירורים. כמו שהתבואה מתבררת על ידי הפרדת הפסולת ממנה, כך נתברר אברהם על ידי לידת ישמעאל. אז כך כתוב בכוזרי. מה ביאור הדברים? נראה עוד מעט את הדברים בפנים. העניין עמוק, אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, ונשתדל לבערו קצת. הנה, לאברהם הייתה מידה עיקרית. החסד, מידת החסד, שהייתה תבואה במהותו, והסברנו את זה די באריכות בשיעור הזה. אז מידת החסד הייתה תבואה בו, כאילו זה היה מידה שאפיינה את האישיות שלו. אבל יש דברים שהאדם כאילו נולד איתם, ויש מידות משניות שהאדם קונה אותם בעמלו וניסיונו. כלומר יש דברים שאתה לא נולד איתם, אלא אתה, אתה לומד אותם ומאמץ אותם והופך אותם לחלק ממך. זה נקרא מידות משניות. מידת החסד הייתה המידה המהותית של אברהם, אבל היו לו לא מידות משניות שקנה אותם בעמלו וניסיונותיו. ומה הם? מידת הגבורה והאמת. הגבורה זה מידה מנוגדת או שונה ממידת החסד, היא אפילו במידה מסוימת מנוגדת לה. האמת היא מידה... היא אי אמת, מידת האמת מיוחסת ליעקב, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם והגבורה שייכת ליצחק. אברהם נולד כאשר מהותו הייתה מידת החסד, אבל הוא רכש, עם מידת החסד הוא רכש מידות שלא היו תבואות בו, שזה האמת והגבורה. וישמעאל, שהיה בנו של אברהם, שלא הוטל עליו כי יצחק התפקיד הנעלה של הבאת דרך חדשה של עבודת השם לעולם, ביטוי של מידה נוספת של הקדוש ברוך הוא, מה קרה? ירש בדרך הטבע, כאילו מבחינה גנטית, את המידה העיקרית של אברהם והייתה בו לתכונה טבעית. ומהי המידה העיקרית של אברהם? חסד. ונמצא שחלקו ותפקידו היו שיבוא מעצמו לידי שכלול החסד על ידי כוח הגבורה, כמו שעשה אברהם. כי לאברהם הייתה את מידת החסד, והוא רכש מידה, מידות שלא היו בו, שהם הגבורה והאמת. אבל הוא, ישמעאל, לא עשה כן. הוא לא רכש מידות משניות, אלא הוא הלך עם החסד, ורק עם החסד באופן בלעדי. מה הייתה התוצאה של זה? אבל הוא לא עשה כן, וכתוצאה מזה נהפך חסדו לחסד שבטומאה. מה זה נקרא חסד שבטומאה? מה זה חסד מעוות? זנות. כמו שכתוב, חסד הוא ביחס לזנות, אשר הוא מתוצאות התפשטות החסד בלי הגבלה מצד הגבורה. בואו נסביר את זה רגע. כמו שאמרנו, חסד זה נתינה. אבל נתינה בלי חשבון בכלל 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 יכולה להיות מסוכנת. כי מצידו של הנותן הוא נותן, אבל מצד התוצאה יכולות להיות פה תוצאות קטסטרופליות. אני נתתי את הדוגמה ואמרתי, היא לא הכי טובה בעולם, אבל היא בכל זאת ממחישה את העניין הזה של אתה נותן למישהו כסף, ובמקום לשקם את עצמו, הוא מעמיק עוד יותר את ההתמכרות שלו לסמים, הוא הופך להיות סוחר סמים ומכשיל גם אחרים, בכסף, בחסד שאתה עשית איתו. אז החסד הזה הלך לכיוון לא טוב. צריך שיהיו לו גבולות, צריך ל... וזה עניין הדין. פירוש המילה דין או גבורה, האותיות המרכזיות במילה דין זה האותיות ד' י', שמשמעותן די, עד כאן, גבול, די. עכשיו, חסד זה נתינה. גבול זה מצב שאתה לא נותן. אבל אתה צריך לצרף את זה ביחד ולתת עד לגבול שמתחייב, כאשר אם אתה פורץ את הגבול הזה, אז החסד הופך להיות דבר לא טוב, דבר רע. זה מה שקרה אצל ישמעאל. ישמעאל רכש את מידת החסד, והוא נותן ונותן ונותן בלי גבול, והוא נותן גם במקומות הלא נכונים. מה הוא מתכוון לומר כאן? שנתהפך חסדו לחסד שבטומאה. זנות. למה זנות זה נקרא חסד שבטומאה? אז בואו תראו דבר מעניין. התורה בספר ויקרא, בפרשת קדושים, כתוב שם כך, יש שם את כל איסורי העריות, בין היתר כתוב שם שאסור לקיים יחסים עם אחות, אח ואחות. אז בואו נראה את מה שכתוב בפסוק. פסוק י"ז פרק כ', ספר ויקרא, ואיש אשר ייקח את אחותו, בת אביו או בת אמו, או בת אמו וראה את ערוותיו, והיא תראה את ערוותו, שזה לשון נקייה לומר, קיים איתה יחסים, עם אחותו. אומרת התורה על זה, חסד הוא, ונכרתו לעיני בני עמם, ערוות אחותו גילה, עוונו יישא. זה עונש כרת, כי יש פה חסד. מה הקשר לחסד? כי הם יחסים עם אחותו, איפה החסד פה? זה עיוות, זה, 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 זה גילוי עריות. אלא מה? אח ואחות הם האנשים הכי קרובים בעולם. הסברנו את זה בהרצאות אחרות, שהמילה אח קשורה למצב שיש לי אריג, שנפרם או נקרע, ואני מאחר אותו. לאחות זה לחבר דבר שבמקור היה אחד. אח ואחות יצאו מאותם הורים. יכול להיות שיש להם רק הורה אחד משותף, לא משנה, אבל הם מגיעים מאותו מקור. ולכן הם נקראים אח ואחות. אומר לנו הקדוש ברוך הוא שאסור לנו לאחות כאן את זה, את האח והאחות. יכולים להיות קשרי קרבה, ידידות, חיבה, אבל לא קיום יחסי מין. אדם מרגיש לכאורה הכי קרוב בעולם מבחינה מנטלית, מבחינה טבעית, מבחינה גנטית. האנשים הכי קרובים אליו הם האחים והאחיות שלו. והתורה מזהירה שלא לקיים איתם יחסים, ויש לזה סיבות שלא ניכנס אליהם כאן. בכל מקרה, אם קורה מצב מעוות כזה, שאדם מקיים יחסים עם אחותו, אז התורה קוראת לזה חסד. ההסבר לדבר, שימו לב, תראו פה את רבנו בחיי על זה. חסד הוא, אומר רבנו בחיי, הוא מצטט את רבו, את הרמב"ן. והרמב"ן זיכרונו לברכה פירש, חסד הוא שאין לו ציון מפשטו. כאילו, מה, המילה חסד יש קונוטציה חיובית. מסביר הרמב"ן כך, כי הוא מורה על הפלגת הדבר. בין לשבח, בין לגנאי. אז חסד בדרך כלל זה פעולה חיובית של הפלגת הדבר, לעשות יותר ממה שאתה מחויב בו, כמו שאמרנו. נתינה. אז כל מצב שאתה נותן יותר ממה שאתה צריך נקרא חסד. בין אם אתה עושה את זה נכון, ובין אם אתה עושה את זה לא נכון. מה זה חסד? הפלגת הדבר, יותר ממה שראוי. כי הוא מורה על הפלגת הדבר, בין לשבח ובין לגנאי. כי העושה המעשה הטוב והראוי ביותר, יקרא חסד, דרך הפלגה, להפליג על הטוב. הוא לא טוב, אלא הוא יותר מטוב. וגם אומר הרמב"ן, העושה הרע, המעשה הרע והמגונה, מאוד, באופן שהוא מפליג בדבר, מקצין בו, יקרא גם כן חסד להפליג על הרע. וזהו שאמר חסד הוא כי השחית והתאיב עלילה והפליג בכיעור. עשה דבר לא טוב ב... ברמה שפרצה את כל הגבול. זהו החסד המעוות. עכשיו ישמעאל, ישמעאל, רכש את מידת החסד, אבל זה הדבר שנקרא בקבלה הבירור, שזה הפרשת הפסולת מן התבואה. כמו ש... המוץ שמכסה את התבואה, מופרש מן התבואה ונשארת רק הסולת הנקייה. אברהם הביא לעולם את גילוי מידת החסד של הקדוש ברוך הוא. בצורה בריאה זה עבר ליצחק, שצירף לעניין הזה את מידת הדין התבואה בו, ולכן היה שם איזון בין חסד שלא יפרוץ את הגבול, אלא יהיה מוגבל בעניין במיד, במיד, מידת הדין. ישמעאל לא הייתה לו את מידת הדין, ולכן הוא לקח את החסד לכיוונים לא נכונים. תראו מה כתוב על ישמעאל. בהמשכה של הפרשה שלנו, ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם, מצחק. מצחק. מה זה מצחק? אומר רש"י, בבית המדרש, מצחק לשון עבודת אלילים, כמו שנאמר ויקומו לצחק, בחטא העגל. דבר אחר, לשון גילוי עריות, כמדתימה. איש עברי הביא לנו לצחק בי, כמו שאמרה אשתו של פוטיפר, כשהיא עלילה על יוסף את אותה עלילה, לצחק בי. דבר אחר, לשון רציחה. כמדתמה יקומו הנערים וישחקו לפנינו, שזה היה שם משחק מסוכן שבו בעצם אה, נלחמו לחיים ולמוות. יוצא אם כן, שלשון מצחק כולל בתוכו עבודה זרה, גילוי עריות או שפיכות דמים. בואו נתייחס לאספקט של גילוי עריות. גילוי עריות זה נקרא מצחק. עכשיו, יש הבדל בין יצחק לבין מצחק. יצחק וישמעאל היו אחים, נכון? שניהם יצאו מאברהם. יצחק הוא יצחק, יצחק בעתיד, וישמעאל מצחק עכשיו. מצחק עכשיו. המצחק באספקט של גילוי עריות פרושו של דבר שהוא לקח, הרי, מה? במצב של קיום יחסים יש הענקה. הענקה, כאילו השפעה מצד הגבר אל האישה. זה נקרא חסד, נתינה. אבל הנתינה הזאת צריכה להיות מוגבלת בגבולות. לא בכל מקום צריך ומותר לתת. זה היה ליצחק, לי לא היה לישמעאל. לי ולכן ישמעאל העניק במקום שלא היה צריך להעניק. הגמרא במסכת קידושין מביאה כך, עשרה קבים זנות ירדו לעולם. תשעה נטלה ערבייה ואחד כל העולם כולו. הגמרא אומרת את זה בקשר להרבה דברים, למשל, עשרה קבים יופי. קבים זה כמות. עשרה כמויות של יופי ירדו לעולם, תשעה נטלה ירושלים ואחד כל העולם כולו. ירושלים זאת העיר שנקראת כלילת יופי. וכן כמה וכמה דברים. אחד הדברים שמוזכרים שם זה עשרה קבים זנות ירדו לעולם. תשעה מתוך העשרה נטלו הערבים, נטלה ערבייה, ואחד כל העולם כולו. זאת אומרת, כל הנטייה אה, בעולם, בתחום הזה, זה, אח, זה אחד מתוך עשר. איפה נמצאים תשעת החלקים האחרים? אצל הערבים. הערבים הם בני ישמעאל. זאת הסיבה, אגב, בין היתר, לשני דברים. ראשית, שהם באסלאם מכסים את הנשים מכף רגל ועד ראש, רק העיניים צריכים להיראות. למה? למה זה כל כך מרתיע? למה זה כל כך... זה צניעות יתרה, הרי הם לא יכולים ללמד אותנו צניעות, אבל הם מגזימים עם זה בהפלגה. למה צריך לכסות את האישה לגמרי, שרק העיניים, וגם זה בקושי. מכיוון שיש פה איזה מין פיתוי שאי אפשר לעמוד בו. באותה מידה, באסלאם, מהו השכר האולטימטיבי לאדם שלפי האסלאם חי את חייו נכון בעולם הזה? מה השכר שהם מבטיחים? זה השטות הזאת עם אותם 72 בתולות. בעולם הבא, כשכבר אין גוף, אבל... <laughs> זהו הדבר, זהו, זהו ההישג העליון ביותר שאפשר. הנה, כאן נמצא העניין הזה של אותה, אותו חסד של טומאה, אותו חסד מעוות. <coughs> ולכן הצביעות הזאת בקשר לאותן רציחות על חילול כבוד המשפחה. לגברים מותר הכל, אבל אנשים, אם אנשים יעשו משהו מבנות המשפחה שלהם, הם ירצחו אותם בדם קר. אב את ביתו, אח את אחותו, הכל בגלל תפיסת כל הדבר הזה בצורה לא פרופורציונלית. זה אותו חסד של טומאה. זה הפסולת של ישמעאל שיצא מאברהם. פסולת מידת החסד של אברהם זה ישמעאל. באותה מידה, אני לא אכנס לזה עכשיו, כי עכשיו אנחנו לא מדברים על זה, עשיו. אה, עשיו הוא הפסולת של מידת הדין של יצחק. דין זה דין, נכון? לאן לקח את זה עשיו? בלי המגבלות? לרצח. ועל חרבך תחיה, הוא רוצח. זאת אומרת, מי, בבתה, בתהליך הבירור של האמת היה צריך לסלק את הפסולת. ולכן לאברהם נולד ישמעאל כדי לסלק את הפסולת של עיוות החסד. ליצחק נולד עשיו לסלק, להפריד מיעקב את הפסולת. של מידת הגבורה או מידת הדין המעוותת. יעקב הוא הבכיר שבאבות, בכיר בחטא, המובחר שבאבות, שהרי אצלו כולם היו קדושים, שבטי יא, כל השבטים היו שבטי השם, כולם הלכו בדרך האמת. אבל הפסולת של מידת החסד היא ישמעאל שיצא מאברהם, והפסולת של מידת הדין זה עשיו שיצא מיצחק. ואז נולד יעקב שממנו יצאה השלמות שזה עם ישראל. גמילות חסדים, פרי צדיק, רבנו צדוק הכהן, גמילות חסדים זוהי מידת אברהם אבינו עליו השלום, איש החסד, שמפסולתו יצא ישמעאל המלא בתאוות של גילול הריות, עריות, הכתיבו חסד הוא שהוא פסולת החסד. כידוע, והוא מתייחס לדברים שנידונים בהרחבה בקבלה. אוקיי. Okay. עכשיו הוא מוסיף עוד דבר אחד. והאומות, אומות העולם, שלא יראו אלוקים ולא האמינו בהשם, באחדות, בהשם באמת, על ידי ריבוי החסדים, נמשך להם ריבוי תאוות, שהוא פסולת החסד. הוא כמו ישמעאל, שהוא הפסולת שיצא ממידת אברהם אבינו עליו השלום, שהוא מלא ניאוף ותאוות רעות. וחסדים רעים. ועל כן אומות העולם נקראים המים הזידונים ונידונו במים. צריך לדעת שבקבלה מידת החסד זה המים. מים זה חסד ואש זה גבורה. עכשיו, יש מים ויש מים. יש מים ואין מים אל התורה שנאמר אוי כל צמל לכול המים, ויש מים שנקראים המים הזידונים. <אז> כשלוקחים את החסד לכיוונים לא נכונים, כמו שקרה בדור המבול, כמו שקרה... אז מה קרה? הם הלכו עם המים למקומות לא טובים, השחית כל בשר את דרכו על הארץ, ואז באו המים וכילו אותם. העונש שלהם היה במים, כי כשלקחים את המים בצורה מעוותת, אז המים הם בעצם העונש. ספר הכוזרי שציטט אותו קודם לכן הרב דסלר, ראיתי לכם ציטוט משם, אז מזכיר את הדברים האלה, בואו נראה ככה, את הדברים שאומר הכוזרי במאמר ב' אות י"ד. בימי דוד נודע הסוד האלוקי, כלומר, המיקום של בית המקדש. זהו הסוד שגורן הרבנה וכולי, אוקיי. Okay. בימי דוד נודע הסוד האלוקי, כי זהו המקום המיוחד בו תשרה השכינה. ועל הארץ ההיא נפלה הקנאה בין יצחק לבין ישמעאל, נכון? שרה אומרת לאברהם, גרש את בן העמה הזאת, כי לא יירש בן העמה הזאת עם בני יצחק, כי ישמעאל שאף לרשת. דהיינו שאין לו נחלה בארץ, בארץ ישראל. ולבסוף נדחה ישמעאל בהיותו כקליפה. כך אומר הכוזרי, רבי יהודה הלוי. ואם כי נאמר בו, הנה ברכתי אותו והרביתי אותו במאוד מאוד, לא נתברך כי אם בטובת העולם הזה. אולם ביצחק נאמר, ואת בריתי הקים עם יצחק. וזה כינוי להדבקת העניין האלוקי בו ולטובה בעולם הבא. אבל לא ניתנה הברית לא לישמעאל ולא לעשיו. בזרעו של אברהם אז לא ישמעאל ולא עשיו נכללים בכלל הברית שהוא קראת עם אברהם. אם אמנם יש להם הצלחה בעולם הזה, ועל ארץ ההיא נפלה הקנאה בין יעקב ובין עשיו בדבר הבכורה והברכה. ולבסוף, כמו שקרה אצל ישמעאל, ולבסוף נדחה עשיו. על אף גבורתו מפני יעקב עם כל חולשתו של יעקב, בארץ ההיא היו בלא ספק המקומות שנמצאו ראויים להיקרא שער השמיים. אוקיי, והוא מעריך בעניין הזה, בכל מקרה הוא מדבר בדיוק על אותו עיקרון של הפרדת הפסולת, שזה ישמעאל ועשיו, והשארת הסולת הנקייה שזה יעקב. מה הוא מתכוון לומר? שהגויים יכולים מתוך עיוות המושגים להיכנס למצב של חסד מעוות. תראו מה כתוב על זה במשלי, בזה פחות או יותר נסיים. פסוק במשלי, צדקה תרומם גוי וחסד לאומים חטאת. הגויים עושים צדקה. אנחנו יכולים לראות את זה בעולם. יכולים לראות גויים. ארה״ב למשל עושה הרבה חסדים, נכון? עכשיו למשל, הם לקחו את זה לקיצוניות מאוד גדולה. הדמוקרטים מקבלים את כל הפליטים מכל העולם, נותנים להם, נכון? עושים חסד, נכון? מה הרעיון שלהם? כאילו יש פה אידיאולוגיה של בואו כל האנשים בעולם שווים, בואו נפתח את הגבולות, בואו נקבל פליטים, בואו נתמוך גם בקבוצות מדוכאות, כמו למשל טרוריסטים כאלה או אחרים, פלסטינאים. כי הם מדוכאים, אז אנחנו עושים איתם חסד. זה אותו חסד מעוות. צדקה תרומם גוי וחסד לאומים חטאת. חסד לאומים זכית. זה חטא. זאת אומרת, זה דבר שנראה כאילו חיובי, אבל הוא למעשה לא. כתוב על זה כך, בגמרא בבבא בתרא. זה השקף האחרון להיום. תניא, אמר להם רבן יוחנן בן זכאי לתלמידיו. רבן יוחנן בן זכאי, מחשובי התנאים, מלמד את תלמידיו את הפסוק הזה. בניי, מהו מה שאמר הכתוב, צדקה תרומם גוי וחסד לאומים חטאת? נענה רבי אליעזר ואמר, רבי אליעזר הגדול, שהיה רבו של רבי עקיבא, שהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה תלמיד של רבן יוחנן בן זכאי. אמר לו רבי אליעזר לרבו, הפירוש הוא כזה, צדקה תרומם גוי אלו ישראל. ישראל נקרא גוי, דכתיבו מי קיימך ישראל גוי אחד בארץ. וחסד לאומים חטאת. שימו לב איך הוא מבאר את זה, מה, מה זה וחסד לאומים חטאת? כל צדקה וחסד שאומות העולם, שהאומות, עובדי כוכבים עושים, חטא הוא להם, שאינם עושים אלא כדי להתגדל בו. זאת אומרת, זה לא לשם שמיים. הם עושים את זה כדי להרגיש טוב ולהרגיש שהם הם תומכים באחרים. כלומר, זה, נותן, זה מזין את האגו שלהם. נענה רבי יהושע ואמר, רבי יהושע היה חברו של רבי אליעזר, גם הוא תלמידו של רבן חומן בן זכאי. נענה רבי יהושע ואמר, כל צדקה וחסד שאומות העולם, עובדי כוכבים עושים, חטאו להם. שאין עושים, אלא כדי שתימשך מלכותם. יש להם אינטרסים בזה. הם לא נותנים סתם, אנחנו יודעים את זה. אין מתנות חינם. הכל, אני אתן לך, אבל אתה תעשה מה שאני רוצה, את המדיניות שלי וכן הלאה, כדי שתימשך מלכותם. נענה רבן גמליאל ואמר, כל צדקה וחסד שעובדי כוכבים עושים, חטא הוא להם, שאין עושים אלא להתייהר בו. זה שוב, מזין להם את האגו ואת הגאווה. זה החסד המעוות. החסד האמיתי הוא נתינה לשם נתינה בלי קבלת תמורה. זה לא קיים אצל אומות העולם. אומות העולם ייתנו, ותמיד יהיה פה אינטרס, או להזין את האגו, או שליטה. זה העיוות של החסד שהוא בלי הגבולות הנדרשים. הגבולות הנדרשים הם מוטבים באיך הדברים צריכים לעשות באמת, וזה אפשר לעשות רק כשיש תורה. התורה אומרת לך עד היכן, מאיפה זה יותר מדי, מאיפה זה מוגזם, מאיפה זה אסור. זה נמצא רק אצלנו. וזה אברהם אבינו. וזה מה שלמדנו היום. נזכור טוב. החסד האמיתי הוא לא רק חסד עם הגוף ברמה הפיזית, כי זה יכול לגרום למצב הפוך מחסד, למצב שבו אתה לוקח את האדם ומשקיע אותו יותר בחומר וגורם לו להתעלם מהרוח. מה עשה אברהם? נתן להם אכילה, שתייה ולינה. וכשהם רצו להודות לו, לא, הוא אמר להם, אל תודו לי, כי אם אתם מודים לי, אתם נשארים בתוך הברועה של החומר. אתם צריכים להסתכל גבוה יותר. תסתכלו מי נתן לי את האפשרות לתת לכם, ולמה הוא עשה את זה. וכך הוא עשה להם היכרות עם ריבונו של עולם ועם התכלית האמיתית בעולם, וזהו החסד האמיתי. זהו החסד האולטימטיבי. זה מה שהתכוונו בעזרת השם לבאר היום. זה השיעור שלנו להיום. תודה רבה לכם על ההקשבה. אני מקווה שתהיה מזה תועלת מעשית גם בתפיסתנו. בצורה נכונה ופרופורציונלית את המציאות כפי שהיא. ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים ונתן לנו תורת אמת שרק באמצעותה אנחנו יכולים לראות בצורה נכונה את המציאות. אלה הדברים, אז אנחנו נעצור כאן ונעשה דיון עוד רגע.